27 המשפחות, לרבות השאלה שנשאלה מהקהל, למה הפלסטינים משתמשים בילדים שלהם כמגן אנושי? בסדר גמור, הבנו, הנה, מאפשרו להגיד. אני רוצה להסביר לי יותר, כי ה-IQ שלי בינוני. לא, לא, אפשר להסביר לי. מדובר בשקר הגדול ביותר שיש. זה שקר של תעמולה. כי משפחת סווארקה, שנמחיקה לפני שלושה שבועות, ישבה בבית שלה. והתשובה הייתה טעות מודיעינית. לא אמרו שזה מגן אנושי. 27 משפחות שהיו במלחמה בעזה, הבית שלהם קרס עליהם, בדרך כלל בית שקורס, אנשים מתחתו מתים, כולל ילדים. ולכן, מקומו של הילד הוא בבית שלו, ואסור שילד שנמצא בבית שלו יחוסל על ידי טילים. לכן הפתרון שלי, כדי שישראלים ופלסטינים, למרות שאין סימטריה בין כובש לנכבש, לא ייפגעו ולא יהרגו, הוא שלום ישראלי פלסטיני שמביא לסיום הסכסוך, רק כך אפשר להציל בני אדם. תבינו, אני יחד עם רבים מכם רוצה להיאבק בשיתוף פעולה נגד הגזענות, נגד ההדרה, נגד הפטרנליזם, ואני חוזר ואומר, את הדברים האלה אני לא רוצה לנצח אתכם, אלא לנצח יחד אתכם. תודה רבה. תודה רבה.